חרושים! מקקים! והחלזונות האלה בלי הבית שנראות כמו ג'לי? בקרוב הנזילה מהדירה למעלה תהפוך למבול! היי המבול, יש להם ביטוח דירה, זה כבר דופל! לא יודע, משהו עדיין לא מרגיש לי טוב בבטן. אולי כי אכלת איזה ארטיק או שניים, או 700. למה לעשות סיפור מביטוח? מהיום עושים ביטוח דירה באינטרנט, מהמחשב או מהסלולרי, ונהנים מלפחות 30% הנחה. הקשר לחמש ביטוח ישיר.